כשמסיימים לטגן, נשאר שמן, אז לרוב אנחנו זורקים אותו. אבל מה קורה במקומות שבהם צריכים לטגן שוב ושוב ושוב, כמו מסעדות, כמו בתי מלון? פשוט ממשיכים לטגן על אותו שמן. וזה מסכן את הבריאות שלנו. מאוד. זה פיתוח ישראלי חדש, נותן פתרון לשמן מטוגן והופך אותו לשמיש שוב, לבריא יותר. איתנו מי שעומד מאחורי הסטארט-אפ הזה. שלום מיכאל, בוקר טוב. בוקר טוב. איך? זה הסוד. תודה רבה, מיכאל. איך? 15 שנות פיתוח. מה שאנחנו עושים, בעצם פיתחנו אבקה שהיא קודם כל מאושרת כל משרדי הבריאות בעולם, ה-FDA, אלס קנדה ואחרים, שבעצם אנחנו מכניסים אבקת צינון לשמן, ואנחנו בעצם סופחים ממנו את כל הרעלנים, במושגים הכימיים זה FFA, פולריות, אקרילמיד, והמושגים הפשוטים, השמן הזה שאתם רואים אותו פה, זה שמן שיש בו פחם. הוא מסרטן? אנחנו מתגנים שמן, מספר רב של פעמים, אנחנו שורפים את השאריות מזון, הם הופכים להיות הומוגנים לשמן וצובעים אותו בפחם. אנחנו יודעים שפחם מסרטן, זה הכי פשוט. אנחנו בעצם מאפשרים סינון ברמה היומית, בצורה פשוטה, כפי שיש מסננים במסעדות, במפעלים וכו', ומחזירים את השמן, בעצם סופחים לנו את כל הרעלנים, מחזירים אותו לחדש. בוא נדבר רגע טכני, אוקיי? ההפקה הזאת, אתה זורק אותה לאותו שמן מפוחם, אחרי שימוש של כמה זמן, מה ההמלצה, האם השמן הופך להיות שמיש לעוד כמה זמן? קודם כל, בוא נדבר על הבעיה. אוקיי. הסוד הגדול שבעצם נעלם מהציבור בישראל ובכלל בעולם, זה שכל המסעדות בעולם, כל האולמי שמחות, מפעלים, לא זורקים את השמן, תגנים בו מאות רבות של פעמים, במשך בין 30 ל-30 יום. וואו. ובעצם פוגעים בנו בריאותית? אחד הסיבות, אפשר להסתכל באתר של משרד הבריאות העולמי, כל אדם אחד מחמש חולה במחלת סרטן, והשמן הזה הוא התרומה העיקרית למחלה, ובעצם אנחנו ייצרנו אבקת צינון פשוטה מאוד, כן. שמתאפשרת להתחבר ל... אם הייתם פעם במטבחים של רשתות השיווק, רשתות המזון, יש להם מסננים בילדין, שכל כמה טיגונים השמן יורד ומסתנן, אנחנו שמים את האבקה שלנו על המסנן, וכל כמה סינונים השמן מקבל ספיחה של כל התוצרים הרעים, חוזר חדש. אז זה כבר קורה במסעדות, בבתי מלון שאתם עובדים איתם? מתי יהיה משהו שעוזר לנו לשמור את השמן בבית ליותר בריא, אם אני עושה כמה סיבובים על השניצלים, או כמה סיבובים באמת על הקציצות? זה בסוף גם הופך להיות אותו דבר. יש לנו פיתוח של מתגנות שהן ביתיות, אבל למשפחות יותר מרובות ילדים, הן מתגנות של 3-5 ליטר, והפיתוח הזה יצא לשוק, אני מאמין, עוד שנה, שנה וחצי. השמן הזה יהיה אפשר לשמור אותו חדש, חודשים רבים. וואו. מה שאנחנו, חוץ מהתרומה לבריאות, גם יהיה פה איכות הסביבה, תרומה עצומה. חיסכון כלכלי. השמן עצמו מיוצר, השמנים הצמחיים מיוצרים בבתי זיכוך, הם אחד המזהמים הגדולים בעולם. ברגע שאתה בעצם מפחית את הצריכה בשמן הזה, אז אתה בעצם גם עוזר, חוץ מתרומה לבריאות, גם לאיכות הסביבה. מיכאל פנחס אור, מייסד ביונד אויל, תודה רבה לך, וכל הכבוד על הפיתוח החשוב הזה. שיהיה בהצלחה.